créé. I love you. La pension passe en papa, la pension. אגב, ציון. למי הפרחים? חזי, אני חושב שאני מאוהב. וואלה, למי אתה מאוהב? היי, חבר'ה, מה העניינים? היי לירן, מה קורה? מצוין, אתם מוכנים לתוכנית? אנחנו מתחילים אותו? בטח מוכנים. יופי, מעולה. היי לי. פרחים, איזה מגניב, יש לך מעריצים? בהצלחה עם זה, אה? אבל... אני... נו, עמית מואב. משחר ההיסטוריה, המין האנושי מחפש את התשובה לשאלה הניצחת. מה עדיף להיות כדי לקבל את התואר סופר שטוטניק? חזק או זריז? אופס. שני מתמודדים התחרו אחד בשני באתגר החוזק של חזי החזק. ושני מתמודדים התחרו במבחן הזריזות של ציון הזריז. המנצח החזק והזריז התחרו ביניהם בדו-קרב גורלי שיקבע מי יהיה הסופר שטוטניק. ועכשיו, קבלו את הדבר הצהוב ביותר על המסך שלכם מאז המצאת הפפרצי. המנחה שלנו, לירן כהנר. נבחן מה צריך להיות כדי לקבל את התואר סופר שטוטניק, זריז או חזק. איתנו נמצא פאנל הפרשנים שמורכב מחזי החזק. 29! מאה 130. מספיק עם זה. כן. ובצד השני נמצא ציון הזריז, ציון? לירן. כן? היי. היי. רציתי לשאול אותך, מה מתחרז עם מושלמת? מה עובר עליו? הוא מאוהב. ומה מתחרז עם אהבת חיי? אולי די. לא, זה לא ממש מתחרז. לא, אני אומר, אולי די. אנחנו מנסים להתחיל את התוכנית. כן. זה גם חזי וגם ציון בחרו שני מתמודדים שהתחרו ביניהם כדי לבחור מתמודד אחד חזק או מתמודד אחד זריז לקרב המכריע שיגלה מה צריך כדי להיות הסופר שטוטניק. אז בואו נתחיל עם חזי. מה מתחרז עם מחסיר פעימה? חזי, אנחנו נתחיל איתך, אוקיי? נתחיל איתך. אז בואו נראה היום מתמודד במבחן החוזק של חזי החזק. זהו יאיר גרינוולד בן ה-13, והוא טוען שצבע השיער שלו שנוי במחלוקת. חלק טוענים שהוא חום, וחלק טוענים שהוא ג'ינג'י. לא יודע, מפה זה נראה לי ירוק. פעם אחת יאיר זכה ב-2,000 שקל בהגרלה, ואז הוא החליט לתת אותם. לי? נו, למה לא? זוהי שחר ירון, בת ה-12. שחר יודעת גם לעשות עמידת ידיים וגם לשיר תוך כדי. אז רגע, זה אומר שהיא שרה מהסוף להתחלה? לא חשוב. שחר מתה על בעלי חיים, ופעם היו לה 28 בעלי חיים בבית, וזה עוד בלי לסבור את ציון, שהוא כבש. נמצאים כבר איתנו על הקורה. חזי, אתה הכנת לנו סרטון הסבר מפורט למשימה, נכון? נכון. נכון, אז אנחנו התעלמנו ממנו והכנו סרטון במקום. בואו נצפה. במבחן החוזק של חזי החזק, שני מתמודדים חזקים יעמדו על הקורה, ובעזרת כפפות אגרוף בלבד יעשו הכל כדי להפיל את היריב לתוך הג'לי ברביות. המתמודד שיפיל את יריבו 3 פעמים לבריכה, ינצח בקרב ויעלה לשלב הגמר. שם הוא ייצג את חזי החזק, בקרב על התואר הסופר שטוטניק. סיבוב ראשון, מתחיל! שחר בכפפות האדומות מתקרבת בזהירות אל יאיר בכפפות הכחולות, וישר הם מתחילים. תראה, הם פשוט נוגעים אחד לשני בפנים עם הכפפות. זה טקטיקת הנעילה. עכשיו הם מניפים את מה שאני אוהב לקנות, אגרופים.
עד שיעיר מעיף את שחר אל תוך מה שאני אוהב לקנות ג'לי ברביות. וואו, חזי, אתה מפרשן כמו מה שאני אוהב לקנות נודניק. יופי, יופי, הבנתי. נקודה ראשונה על יעיר. סיבוב שני. מחוסה בג'לי ברביות, שחר מתקדמת לכיוון יעיר. והנה השניים נלחמים כאילו אין מחר. רגע, אבל יש מחר, נכון? כן, כן. מתי? ביום חמישי. טוב. יעיר כמעט מאבד שיווי משקל, אבל מציל את עצמו ומצליח להשתמש בכוח של שחר נגדה, ושוב להפיל אותה לתוך הג'לי ברביות. איזה משחק, פח, פח. וואו, איזה מפילה היא דווקא שם, אה? תראה. תראה איך הוא רוקד. חמוד. סיבוב שלישי, 2-0 ליעיר, והוא מתקדם בקלילות אל עבר שחר. מה קורה כאן? השניים פשוט מניפים את האגרופים שלהם לכל כיוון אפשרי. אין להם מה להפסיד. שניהם כמעט נופלים מהקורה, אבל ממשיכים להניף אגרופים ולעשות המון רוח. והנה מה קורה? שחר שוב נופלת. 3-0 ליעיר. תראה, הוא גם כמעט נופל. היא נפלה לא, לא חינני. יפה. כואב. נתנה לו מכה אחרי זה. אין ספק שיעיר פה הוא המנצח המדהים. 3-0. איזה שחקן, איזה כוח. תראה איך הוא מרים את הכפפות. אני לא מצליח להרים אותם ואני חזק. נתראה בגמר. כל הכבוד. שחר, כל הכבוד גם לך. שיהיה לך המון בהצלחה. חזי, יש לך איזה טיפ של חזקים לתת לשחר כדי לעזור לה ולהיות יותר חזקה בפעם הבאה? כן, יש לי טיפ. פעם הבאה, תשתדלי לנצח. כן. נהדר, מאוד עוזר, חזי. תודה רבה. אחלה. טוב, אז הגיע העת למבחן הזריזות של ציון הזריז. ציון, רוצה להכיר את המתמודדים שלך להיום? אני רוצה להכיר לך את ההורים שלי. אלוהים אדירים! בואו נכיר את המתמודדים הזריזים להיום. זוהי ניקול אהרונס, בת ה-13, ואהבת חייה היא שוקולד נוטלה. אם היא הייתה יכולה, היא הייתה מתחתנת עם נוטלה, אבל נוטלה כבר תפוס על ידי פיטה. יש לדג שקוראים לו ג'וני דאפ, ומה שבטוח, הוא משחק יותר טוב מהמקור. מה היה הקטע עם הנוטלה? לא יודע. קבלו את קרן בלזדה ב-12:30. קרן ישנה עם עיניים פתוחות, אולי כדי שתוכל לראות את החלומות שלה יותר טוב? היא יודעת לעשות כמה גלגלונים אחד אחרי השני, ואפילו לעשות עמידת ידיים במשך כמה דקות. גם אני יודע לעמוד על הידיים. של חזי. ציון הכין לנו הסבר למשימה, נכון, ציון? נכון. אבל אף אחד לא מבין את הכתב שלו, אז הכנו סרטון במקום. הנה. במבחן הזריזות של ציון, שני מתמודדים זריזים ירוקנו את הבריכה מכדורים. לכל זריז, 15 כדורים, אותם עליו לזרוק לעגלות הסופר שלו. המתמודד שיצליח לזרוק יותר כדורים לעגלה תוך דקה וחצי, ינצח במשימה ויעלה לשלב הגמר. שם הוא ייצג את ציון הזריז בקרב על התואר הסופר שטוטניק. מוכנים? קדימה! הנה אנחנו מתחילים. קרן וניקול מזנקות אל תוך הג'לי ברביות כדי לאסוף כמה שיותר כדורים. והנה קרן נוקטת בטקטיקה מעניינת, להחזיק כדור בשתי ידיים ולרוץ לעגלה. קרן וניקול גם נוקטת בטקטיקה מעניינת, לעשות אותו דבר כמו קרן. בהחלט חזי, פרשנות מצוינת. השתיים לוקחות עכשיו שני כדורים בבת אחת, וקרן מאבדת כדור אחד בדרך. ניקול מכניסה שני כדורים ירוקים, קרן מוסיפה לעצמה כדור אדום. וואו, זה נראה כואב. קרן מחליקה הישר לתוך הג'לי ברביות. השתיים ממש מדלגות בתוך הבריכה בזריזות. כן, טוב, אתה יודע מה אומרים על זה, ציון. נו? אמרתי שאתה יודע. אני לא יודע, אין לי מושג. למה אתה עדיין פה? אתה יכול להגיד לי? משהו שחשוב לומר על הג'לי ברביות, ציון, הוא שאין בו חומרים משמרים, אין בו חומרים מייצבים, ואין בו מונוסודיום גלוטמט. אז מה כן יש בו? כרגע? כן? שתי בנות שאוספות כדורים. זה מעניין. קרן בינתיים מוסיפה עוד כדור אחד לעגלה שלה, וניקול מחליקה בחינניות, ממש כאילו הייתה בלרינה על הקרח, בעוד קרן מראה שאין לה פחד בכלל, ופשוט רצה בטירוף בתוך הג'לי. ועכשיו, בלחץ הזמן, גם ניקול מתחילה לרוץ. מאמץ אחרון, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ונגמר הזמן! איזה יופי!
עוד החלקה קטנה לתוך הבריכה, ככה לסיום המשחק. מדהים. איזה שכשוך בבריכה. וואו, וואו, זה היה זריז. הופה. אז סוף סוף יש לנו גם זוכה במבחן הזריזות שלנו. המנצחת שלנו להיום היא ניקול! המון המון בהצלחה. רגע, אז מה בעצם צריך כדי לקבל את התואר של הסופר שטודי? מה עכשיו, ציון? לירן. מה? מי אמור? אני לא יכול לשמור את הרגשות יותר בפנים. אני מרגיש כלפייך. אני חייב לספר לך על כך בשיר. ציון, ציון. ציון, זה מאוד מחמיא לי, אני מודה שזה מאוד מחמיא לי, אבל אני לא מרגישה אותו דבר כלפיך. אתה כמו אח בשבילי, זה לא... לירן, אני רוצה להגיד לך, בתור מי שאחראי פה על כל ענייני החוזק, זה היה חזק. אוי אלוהים. טוב, אנחנו ממשיכים הלאה. עכשיו שיש לנו מנצח אחד חזק ומנצח אחד זריז, כל שנשאר לעשות הוא לראות מה צריך כדי להיות הסופר שוטניק. הגענו סוף סוף לשלב המכריע, רולטת הסליים! וואו! כן, זה השלב שיקבע אחת ולתמיד מה עדיף להיות, חזק או זריז. כן, יאיר, אתה מגדיר את עצמך כחזק? מאוד. באמת? כן. מה, אתה עושה ספורט? כדורגל. וואה. בעיקר. וואה, יפה, אתה רואה עתיד בכדורגל? עתיד של חזקים. האמת לא משהו. אז תחביב. כן. אחלה, שיהיה לך בהצלחה. תודה. ניקול? מהירה. מהירה? מאוד. כן? כן. את רצה? לפעמים. וואה, את חושבת שתשיגי את ציון? כן. טוב, אז שיהיה גם לך בהצלחה. תודה. אוקיי. אז מעליכם תלויים חוטים בצבעים שונים, רק חוט אחד הוא החוט הנכון. המתמודד שימצוך בתורו בחוט הנכון, יחטוף את הסליים וינצח במשימה. אוקיי, חברים, יש לי כמה דברים להגיד לכם. תשמעו, אנחנו צריכים להחליט מי ימשוך ראשון בחוטניק, המתמודד החזק או המתמודד הזריז. אז יש בידי איזשהו מתכון סודי שעובר במשפחה, מדור לדור, כיצד להחליט דברים. אני מוכנה לחשוף את זה בפניכם, אוקיי? תקשיבו טוב, זה משחק שנקרא סלע, דף, סכין חותכת. את מתכוונת אבן יער ומספריים? אתם מכירים את זה? טוב. אז בואו נשחק אבן יער ומספריים. קדימה. אוקיי. אתה מוכן? אבן יער ומספריים, המנצח בין השתיים, אחד, שתיים, שלוש! ציון רימה. לא, הוא לא. אז אני רימיתי. אתה הפסדת, לא משנה. לא משנה. אז אנחנו מתחילים עם ניקול, המתמודדת הזריזה שלנו ליום. ניקול, אני מקווה שאת מוכנה. איזה צבע את בוחרת, ניקול? כתום. תמשכי. זה לא זה. זה לא זה, ועכשיו התור עובר, כן, מגיע לכפיים. עכשיו התור עובר למתמודד החזק, יאיר. יאיר, האם אתה מוכן למשוך? כן. בחוכמה זה יכול להיגמר עכשיו. אתה יכול להיות המנצח של סופר שטוטניק. אז בוא נראה אותך בוחר צבע. אני אבחר גם בכתום. הוא בחר בכתום. בבקשה, יאיר. זה לא זה. עכשיו המשחק הזה עולה שלב, כי אנחנו חוזרים אלייך, ניקול. אני מזכירה לך שאת יכולה לנצח. תחשבי על הצבע שאת הכי אוהבת. תחשבי טוב, טוב. איזה צבע את בוחרת, ניקול? טורקיז. האם את מוכנה? כן. האם את מוכנה? שלוש, שתיים, אחת! יאיר, אל דאגה, אתה וכל המתמודדים מקבלים מאיתנו כרטיס זוגי לתערוכת עולם הרכבות במתחם התחנה בירושלים, כן? וניקול המנצחת שלנו הגדולה מקבלת טאבלט מתנת מובה איסטור! כן, כן, כן. איזה יופי. זה בסדר, אז מה? מה?
מה זה? נראה לי שהוא התאהב בעירית מהנהלת חשבונות. מה זהו? כל כך מהר התגבר עליי? תשמעי, זריז. טוב, נו, מה אני אעשה? אז תהיו איתנו גם בתוכנית הבאה של סופר שטוטניק, ועד אז, אל תשכחו, לא משנה כמה אתם חזקים או זריזים, העיקר שציון היה מאוהב בראשונה. ביי! But live for the moment, makes sense, don't it? And I make dollars, I mean billions. Yeah. I'm a genius, I mean brilliance. The streets is what schooled them and made them slicker than Slick Rick the ruler. Yeah. I've lost a lot and learned a lot, but I'm still undefeated like Shula. I'm far from cheap. I break down companies with all my peeps. Right. Maybe we could travel the world and I can give you and all you can see. Time is money, only difference is I own it. Like a stop.